את לא חושבת שהתנחלויות זה לא מוסרי? לא, ממש לא מוסרי. למה לא מוסרי? כי אתם לוקחים אדמות של פלסטינים. זה אדמה שהייתה שלנו, ויש הוכחות. אבל יש היום פלסטינים שגרים, לא בדיוק בקריית ארבע, אבל קרוב. יש גם ביפו ובתל אביב, ואם נעשה חישוב אחורה, כל ישראל היו ערבים. מה לעשות? אז זה קצת לא מוסרי. נגיד שיש מי... רגע, מאיזה דת? אני לא גרה, זה לא משנה איזה דת. נגיד שבאת מפולניה, ויש מישהו שגר באדמה שלך בפולניה של הסבא וסבתא. זה קרה, זה קורה עדיין, לך תראה. בגרמניה כמה בתים גרמנים לקחו מיהודים. ואת לא כאילו... אתה יהודי? כן. את לא חושבת שזה גם לא מוסרי? אני לא יודעת אם זה לא מוסרי, כי אנשים לא היו שם והם ברחו או שהם מתו, אני לא יודעת מה, והם לקחו, הם עשו הרבה דברים שאי אפשר כאילו עכשיו לדון בזה על רגל אחת. זה קרה במשך הרבה שנים. אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה מכעיס אותי ששואלים אותי שאלה כזאת. אתה לא חושב שהתנחלויות זה לא מוסרי? לא מוסרי? זה הכי מוסרי שיכול להיות. למה? קודם כל, פשוט כי זה שלנו. זה פשוט, בלי תירוצים, בלי התחכמויות. אבל מה עם הפלסטינים שגרים פה? הפלסטינים אנחנו לא באנו במקומם. אני גרה באופן. לא באנו מה? לא באנו במקומם. אוקיי. הם חיים פה, לא גירשנו אף אחד. אלא אם כן עשה עבירות או פשעים, זה בגלל זה. אבל לקחת, לגזול אדמות שלהם, לא גזלנו. קנינו. בכל מקרה, אני שמעתי סיפורים שלקחו. לא, בכל מקרה, רק שאנחנו לא יכולים להגיד את זה. אם ידעו החברים של המוכר שהוא מכר, הוא מתחייב בראשו. כן? אז אי אפשר להגיד. ואז יש הסכם כזה שבשתיקה. וזה קשה, וזה לא נעים. הוא בכל פורום ישראלי או ערבי הוא יגיד, לא מכרתי, לקחו ממני בכוח, אחרת אין לו ברירה, ואנחנו לא נגיד, כי אם אנחנו נגיד, אז אף אחד לא ימכור לנו. אז זאת הדילמה. תודה. האם לחיות בגדה המערבית זה מוסרי? כי זה נגד חוק הבינלאומי, זה נגד... רוב העולם הם לא מסכימים, אז זה לא מוסרי. קודם צריך לשאול מה זה מוסר. כאילו מה מנחה אותנו מוסרית. אפרופו דיברנו על הנביאים לפני זה, הם הנחו אותנו לאורך כל השנים שהארץ הזאת היא שלנו. לכן שחזרנו לארץ לפני 100 שנה, אז בעצם חזרנו למשהו שהוא שלנו, ש2000 שנה לא היינו בו, ולכן זה מאוד מאוד מוסרי. עכשיו השאלה, איך מתמודדים עם זה שיש פה עוד אומה? כאילו בזמן שלא היינו פה, באו אנשים. אז איך מתמודדים עם זה? כן, מה אתה אומר? זו שאלה קשה, צריך לתת אותה בסוף זו שאלה פוליטית שאפשר לפתור אותה. צריך למצוא, אני לא פוליטיקאי, אבל אפשר, לא יודע, צריך למצוא איזה פתרון, או אוטונומיה, או לעודד הגירה. מבחינתי זה פתרון שהוא לא מופרך. אוקיי, לא להרוג אותם, כאילו. לא, חס וחלילה, למה לא? כאילו צריך לעשות את זה בצורה הכי מוסרית, הכי נכונה. אבל באמת התשובה, כאילו, מי שלא מאמין בדת, קשה לו לקבל אותה, אבל באמת אנחנו מאמינים שריבונו של עולם ברא את העולם, והוא החליט שהארץ הזאת תהיה שלנו, ולכן אני לא חושב שזה לא מוסרי. אתה לא חושב שלחיות בגדה המערבית זה לא מוסרי? שאני חי בגדה המערבית? כן. זה לא מוסרי, לפי חוק בינלאומי. אתה יכול להסביר את עצמך בדיוק מה השאלה שאני אתה חי באדמה פלסטינית, אתה לא נותן לפלסטינאים זכויות, אתה מציק להם הרבה, וזה גם מחסום לשלום.
אוקיי, אנחנו גרים, אתה אומר שאני גר, כאילו לפי השאלה, בשטח פלסטיני. אוקיי, איפה זה כתוב רק שאני גר בשטח פלסטיני, ואולי בכלל הם מציקים לנו שהם גרים בשטח שלנו. אתה מבין? יש כל אחד את הגזרות שלו, את כל אחד את המקומות שלו. אנחנו גרים בשטח שלנו, אנחנו הולכים על פי היהדות, על פי התורה. ואני חי, ברוך השם, כיפה, ציצית, ברית מילה גם אפשר להגיד, אין בעיה. אתה מוכן... זה אני לא אראה. אנחנו חיים על פי זה, ואני, לפי מה שכתוב בתורה, זה השטח שלנו, זה הגזרות שלנו. ולהפך, אנחנו כן רוצים שלום, אנחנו לא שואלים את זה. אבל אם זה בא בדרכי מלחמה ובדרכי, אתה יודע, אנחנו לא המפגעים, אנחנו בעיקרון שומרים על עצמנו. צבא ההגנה לישראל, קוראים לזה צבא ההגנה לישראל, לא צבא ההתקפה. אנחנו שומרים על עצמנו, וזה מה שכתוב, זה השטח שלנו. בסדר, אני עונה באמת, מה? אבל לפי הרבה אנשים בחו"ל, זה לא האדמה שלך, זה לא שטח פלסטיני. זהו, אז הבעיה של התקשורת היום, הרבה אנשים שהם רואים את התקשורת, הם לא רואים מה קורה פה. כמו תייר שבא פתאום מחו"ל, בא לארץ ישראל, הוא פתאום קולט שכל מה ששידרו לו בטלוויזיה זה לא בכלל מה שנמצא פה באמת בארץ. אז אם בן אדם יבוא ויעשה היכרות, יכיר פחות או יותר מה קורה פה, הכל ייראה לו שונה. שבוע לבוא לשבת, לקרוא קצת יותר, ולא רק להסתכל כל אחד, נגיד, ערבי מחו"ל, סעודיה, פקיסטן. גם הערבים בסעודיה וזה, הם יודעים, יכול להיות שיש מקום... הם יכולים לבוא לדבר איתך, זה השאלה. כן, אפשר לבוא לדבר, למה לא? אפשר לשבת קפה, הם אוהבים קפה, אפשר לשבת לדבר. בסופו של דבר רוצים שיהיה לכולם טוב, נכון? אז זהו, צריך איכשהו להגיע לכל אחד מה המקומות שלו, מה הגבולות שלו, מה ההסדרים שלו, ובסופו של דבר יהיה טוב, בעזרת השם. אתם מתנחלים, אתם לא חושבים שההתנחלות זה לא מוסרי? אתם גונבים אדמות של פלסטינים. אני לא חושבת. אוקיי. הם מעולם לא היו שלהם. הם פשוט לא היו שלהם. אז מי הם כל השכנים? מה זה פלסטין? כאילו לא הייתה מדינה כזאת. אבל יש פלסטינים פה, יש ערבים. כן, אבל הם לא, מה זה אומר? ערבים זה כאילו סוג של מה? תושבים שהיו פה? כן, או אבל שהם יש כן להם פה? מדינה. אבל זה... כאילו, אני גונבת מה? אדמה, אדמות. אבל מי אמר שזה שלהם? כל אדמה שהם הוכיחו ששלהם חזרה אליהם. רגע, כל אדמה שהכריחו שלהם, מה? חזרה לערבים. בג"ץ בישראל... חזרה לערבים בגלל הבג"ץ. כל אדמה שהם הוכיחו ששלהם חזרה אליהם. אוקיי. אוקיי, ומה יש לך להגיד? אני חושב שהמדינה כאילו, הם התחילו מלחמה, הם פרצו מלחמה, היה הסכם שלום, אבל הרבה הסכמים שנלחמנו לעשות. Again, sorry. Wait, no, say it in English because you're mumbling. There's been a few tried for peace agreements. We've tried, we've worked. They started the Six-Day War, they started the Independence War, Wars of War, and World War. And I think Israel's very good at trying to, as he said, the Supreme Court of Israel has returned any lands that have been proven to be Arabs. But overall, as a community, as a thing, we've tried to make agreements, we've tried to make peace. But the question comes from outside is saying, isn't it just immoral that you're here? It's not a moral It's thing. not immoral, because when you make an immoral decision, no. So when you have a peace offering, which is a moral decision, and they decide... No, the fact that people came here, Jews came here after 67. But we conquered it after they launched a war across. They declared war. Okay, so it's conquering gives you moral... When they launched the war, they declared a war, so they think they're smart. And then we had a stronger army who defeated them. And overall, we've been trying to make peace for several years, and there's also wars, and we're trying to make it better things. And I think more than this, I think the big problem to blame is their leaders, who over the past years haven't been. We work here in the Gush Etzion winery with Arabs. And you meet them, and all most people want to do is make money and make a profit and make a living. And I think that the people running it are making a lot of problems for that. The Palestinian side. And the Jews, like it's a complicated situation. And I think at the end of the day, when you sit down for coffee with the Arab worker who's working with me here, all he wants is to make a living and support his family. And I think that it should come from the people. And I think there's been a lot of other mistakes going on for the leaders of both of our communities. אתה לא חושב שהתנחלויות הן לא מסוריות? לא מוסרית. כי אתם לקחתם אדמה של פלסטינים, זה מה שהם אומרים. הפלסטינאים איתנו אחרת, אבל אנחנו לא נגד הפלסטינאים. הפלסטינאים חיים בתוכנו. אנחנו פחות או יותר חיים
אינטגרציה פחות או יותר. הם עובדים בישראל, עובדים ביחד. אבל זה לא קטע של ויכוח, אנחנו היינו קודם, באמת אנחנו היינו פה קודם, זה ארץ אבותינו. מפה 20-25 קילומטר שלו, היה שם מקדש שלו. פה אחורה, עוד 15 קילומטר, בית המקדש. אבל הם טוענים, זה פלסטינים ששואלים את זה, זה לא מוסרית. הוכיחו. מה זה לא מוסרי? לבוא למקום, יש פה, אני כאילו רואים את הכפר מוסלמי, הם היו קודם, ואתם לקחתם האדמה. יפה מאוד, תוכיחו. בינתיים מי שמוכיח זה אנחנו. בחפירות יכולנו להיות בהר הבית. מטבעות של השמונאים. מקדש שלו. תרפות תראה מה אתה מוצא שם. מה אתה מוצא שם, כפייה או מה אתה מוצא שם? טוב, הם טוענים שהיהודים שמו את כל הדברים האלה כי הם משקרים. אתם אומרים שירושלים שלכם, נכון? כמה פעם ירושלים מופיע בקוראן? פעם אחת לא מופיע. לאיזה כיוון אתם מתפללים? לכיוון מכה, לא לכיוון ירושלים. יש לך מה להוסיף? כן, יש לי מה להוסיף. קודם כל לא לקחנו להם את המקומות. אתה יכול לראות פה את המקום הזה, הנה יש פה פלסטינים, תושבי פלסטינאים, גרים בשלווה, יש להם את המסגדים, הם עושים מה שהם רוצים. ופה שטחים של יהודים, אף אחד לא פלש, שטחים ריקים. ולמרות שזה ארץ אבותינו, זה דבר שהובטח לנו היהודים, אז אנחנו חיים איתם בשלום. הנה, שכנינו הערבים עובדים איתנו, אנחנו עובדים איתם. אבל הם לא שווים, הם לא יכולים נגיד להיבחר, לא, הם לא יכולים לבחור, להיבחר. אבל הם חיים ברשות אחרת, הם לא חיים במדינת ישראל. אבל יש לנו תושבים ערבים, אחלה אנשים, אנחנו עובדים איתם ביחד, הם עובדים איתנו ביחד, שיתוף פעולה. הם נוהגים לנו באוטובוס, עושים לנו הרבה דברים טובים, אנחנו עובדים איתם ביחד. אין פה עניין של פוליטיקה. כל העניין הזה, יהודים וערבים, זה נטו פוליטיקה, ולא הייתי אומר, פוליטיקה מסריחה. אז איך אפשר לפתור את זה? כל אחד חי במקום שלו, אתה יכול לראות, הנה, יש פה יהודים חיים לצד שכנים ערבים באחלה מקום, אתה יכול לראות, הנה, יש פה יהודים, שטחים של יהודים, ליד זה ערבים, אף אחד לא מפריע. אחלה תושבים ערבים, לא מפריעים לאף אחד, אנחנו לא מפריעים לאף אחד, אנחנו עובדים ביחד, עובדים איתנו, גם יש מנהלים ערבים ואחלה אנשים, עובדים בכל מקום, יש להם תפקידים. אני לא רק לקחנו להם שטחים, אף אחד לא לקח שטחים, בכל מקום. דבר אחד שאני יכול להגיד לך, אלה שמאמינים בדת המקורית המוסלמית, יהודים שעם ישראל הוא עם הנצח, והוא יושב על אדמתו שלו, ולא גזל אף פיסת אדמה. אתה יכול? ורואים את הדברים. את לא חושבת שלגור בשטחים הכבושים זה לא מורל? זה לא מוסרי? לא, אני לא חושבת. כי אני לא חושבת שזה שטחים כבושים. אני חושבת שזה עדיין של... זה לא עדיין, זה של ישראל. זה לא כבוש. וזהו. למה זה לא כבוש? העולם חושב שזה כבוש פה. למה זה לא? כי זה חלק ממדינת ישראל, ומי שהחליט שזה כבוש בעצם הוא חלק אחר ממה שאני חושבת. זאת אומרת, יש הרי חצי שכן חושבים שזה כבוש, ויש חצי שלא חושבים שזה כבוש. פה בארץ או בחו"ל? גם וגם. גם בארץ, אתה יודע, יש כמה דעות. אני חושבת שזה לא כבוש. כי אם מלחמה כמו מלחמה, אין מה לעשות יותר מדי. אם אתה בעצם... כמו בכל מלחמה בעצם, אם כבשו את השטחים, אז זה של המדינה שכבשה בעצם. ואף אחד לא בא עכשיו שפולין כבושה, או לא יודעת מה. אז אם היה מלחמה, או לא יודעת איך שהתגלגל הדברים, זה ארוך ממש. באנגלית יש הבדל בין לכבוש משהו, to attack, to... אוקיי. וכיבוש, שזה occupation. ולפי חוק בינלאומי, כיבוש זה לא חוקי. אז זה באנגלית, בעברית זה משהו אחר, והיחס כאילו בעברית לדוגמה יש הבדל בין לכבוש ולספח, יכול להיות שזה כאילו... כן, כן, כן. annexation, זה אני לכבוש ולספח, אבל רק לשלוט ולשים עם אחר תחת כיבוש. מבינה, אז כאילו, אם היית רוצה להגיד שאנחנו כבשנו וניצחנו במלחמה, אז למה לא לספח ולתת לכל האנשים אזרחות, לדוגמה? אני בעד. אני בעד, אין לי שום בעיה, אין לי שום רצון אישי שלי
יהיו במדינות אחרות, או לא לתת להם תעודת זהות כחולה, אין לי שום בעיה. מה שגורם... לא לתת להם? לתת להם. כן, לתת אין לי להם. בעיה לתת להם, זה לא, מבחינתי זו לא הבעיה. הבעיה מתחילה בהתנהגות, בפיגועים, בטרור, בכל הדברים האלה. שלהם. שלהם. אני לא אומרת ששני הצדדים הם נקיים, אבל כן. איך אני אסביר את זה? שוב, לי אין בעיה עם תעודת זהות כחולה, לי נורא כואב, אני אישית עובדת עם האנשים האלה, אני מאוד אוהבת אותם. אם הם דוברים עברית, או אם הם דוברים ערבית, או אם מה שהם בעצם מאיפה שהם לא הגיעו, ומה הדת ומה זה. אבל, אז אני בעד, ונורא כואב לי עליהם לפעמים שהם אומרים לי אני נוסע לתל אביב, והם מתרגשים מזה שהם נוסעים לתל אביב, כי הם בחיים לא היו שם. אבל מכל כלל יש יוצא מן הכלל. ורובם באמת אנשים מאוד טובים, ורובם באמת עם משפחות ואנשים מקסימים, אבל יש את המיעוט שבעצם הורס לכולם, כמו בכל קבוצה. גם שלנו כיהודים, כעם ישראל, גם לנו יש את הקיצוניים שהורסים בעצם, ואז מסתכלים עלינו כמו בחו"ל, שמסתכלים עלינו כאנשים רעים. ויש את האנשים הטובים. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.